וערב טוב, חודש אלול, חודש מנקודת מבט יהודית, יש בו משמעות גדולה להתחדשות, להיטהרות. כל אדם בעולם, בפרט יהודי, יש לו מדי פעם הרהורי דברים וחשבון נפש במה שנוגע למשקעים, למחדלים, לטעויות שעשה בעבר. יש פסוק שאומר, כי האדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. כלומר, אדם שאומר שהוא אף פעם לא טעה, אף פעם לא מעד, אף פעם לא נכשל בשום דבר, פסוק מפורש אומר שהוא משקר. אין מצב כזה שאדם חי חיים שלמים ואף פעם לא טעה, לא מעד ולא נכשל. אפילו משה רבנו, שהיה מעל כל הנביאים, התורה מספרת על טעויות שהיו לו. כל אדם לפי דרגתו, כל אדם לפי מעלתו, גם במעידות יש רמות שונות, אבל אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ואדם שמשחזר לפעמים יום למחרת, לעתים לאחר שנים הוא נזכר, הוא היום בן 30, אבל נזכר כשהייתי בן 18, בן 15, בן 20, עשיתי טעויות כאלה וכאלה. התחושה הטבעית של האדם שהכתם הזה קיים, אין מה לעשות. טעיתי, נכשלתי, נכון, הלוואי שזה לא היה קורה, אבל זה המצב. כעת הכתם הזה נמצא. התורה אומרת שזה לא נכון. הקדוש ברוך הוא נתן לנו אפשרות להיטהר לחלוטין ברמות שהמעשה שנעשה הוא בעצם לא נעשה, עד כדי כך. נראה בעזרת השם איך מגיעים לזה, רק נקדים קודם את הפסוק שנאמר בתורה על יום אחד בשנה, יום הכיפורים. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. מה פירוש לטהר? מה זה טהרה? יש ניקיון ויש טהרה. יש איזה לכלוך על השולחן, מנקים אותו. אבל עדיין יש כאן חיידקים, המקום לא מטוהר לחלוטין. טהרה פירושו של דבר שהמקום סטרילי לחלוטין, מטוהר, נקי לחלוטין. והקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל שביום הזה, ביום הכיפורים, שבו הוא אמר למשה רבנו, אחרי שמשה רבנו היה בהר סיני עוד 40 יום, בתחילה היה 40 יום כדי לקבל את התורה, ירד ב-17 בתמוז, ראה שעובדים את העגל, שבר את הלוחות, שוב עלה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, פסול לך לוחות כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. הקדוש ברוך הוא מדריך אותו לעלות שוב לקבל את התורה. היה שם 80 יום, 40 יום לקבלת התורה מחדש, ועוד 40 יום שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שימחל ויסלח. 40 יום של תפילה, זה היה מראש חודש אלול, עד יום ה-40 שבו הקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך, וירד עם הלוחות השניים. איזה יום זה היה שבו הקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך? סופרים 40 יום מראש חודש אלול, 30 יום עד ראש השנה, עוד 10 ימים, י' בתשרי, זהו יום הכיפורים. שבו הקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך. והוא התביע ביום הזה מסוגלות של סליחה במשך כל הדורות. כלומר, כל שנה כשמגיע היום הזה, יורדת הערה גדולה של ניקיון, כמו שיש מכוניות נכנסות, יש כאלה גלילים שמנקים אותם לחלוטין, ככה יום הכיפורים זה סוג שהאדם נכנס מכאן, יוצא משם, יוצא טהור, ובלבד שהוא באמת מתחרט על העבר, מקבל על העתיד, מתוודה בפיו, כפי שנראה בהמשך את דברי הרמב״ם. נמצא שיום הכיפורים הוא יום שיש בו מסוגלות להיטהר. אבל כפי שכולנו יודעים, נהגו בכל תפוצות ישראל, ביום שמשה רבנו התחיל לבקש סליחה על עם ישראל, ראש חודש אלול, גם אנחנו במשך כל הדורות, מראש חודש אלול מתחילים להתכונן לקראת ראש השנה. ראש השנה זה יום שבו כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון, כמו שאומרת המשנה במסכת ראש השנה. כמו כבשים שיוצאים מהדיר אחד אחרי השני, יש פתח צר, לא יכולים לצאת שניים יחד. זה נקרא בני מירון. כך
כל באי עולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא, והוא קובע את גורלו של האדם לשנה הבאה. זהו יום ראש השנה. מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. האם השנה הזו תהיה שנה של בריאות, או חס ושלום להפך, זה נקבע בראש השנה. האם האדם הזה יתחתן השנה או לא, זה נקבע בראש השנה. כל הפרטים שעתידים להתרחש עם האדם במשך השנה, נקבעים בראש השנה. אדם שמקבל הזמנה למשפט, הוא מיד מתחיל להתארגן. עם ישראל מראש חודש אלול מתחיל להתארגן. איך מתארגנים? עדות המזרח נוהגים לקום לסליחות, כל יום משתדלים, זה לא חובה, לא כמו מצוות תפילין שחייב כל יום להניח תפילין, אבל משתדלים כמה שאפשר להשתתף באירועים של אמירת סליחות, שזה חשבון נפש, התבוננות. המנגינות היפות של הסליחות נועדו לעורר את הלבבות להתבוננות. אדם שמתחיל לשיר, בן אדם, מה לך נרדם, שר במנגינה, זה מעורר לו את הלב. אני רדום, אני ישן, אני לא זז, אני כל השנה זורם במרוצת ההרגל, מה קורה איתי? אחר כך שבט יהודה בדוח הקובצר, אומר י' ג' מידות רחמים, כל העניין של הסליחות, תפילה לקדוש ברוך הוא, עננו, אלוהי אברהם, עננו, כל זה נועד לעורר את הלבבות, לתפילה, לחשבון נפש, לתיקון המעשים. אצל האשכנזים נוהגים לומר סליחות מיום ראשון שלפני ראש השנה. אבל גם הם מראש חודש אלול נוהגים לתקוע בשופר לאחר תפילת שחרית, אומרים מזמור תהילים מיוחד, כי המטרה לעורר את ההתבוננות של כל יהודי ויהודייה בימים האלה לחשבון נפש, להתרוממות, לקרבת השם. וככל שההכנה היא ברמה יותר גבוהה, ככה אדם מגיע ליום הכיפורים, וכשם שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, סלחתי כדבריך, כך כל אדם יכול להיטהר לחלוטין כאילו שהוא נולד מחדש. זה הפירוש של היטהרות, ניקיון מוחלט, כאילו שלא עשה את אותה עבירה מעולם. יש שלושה פסוקים שראשי התיבות שלהם הוא אלול, ובשלושתם יש מסר גדול לעבודה הרוחנית שמוטלת עלינו בימים האלה. פסוק אחד הכי מפורסם בשיר השירים, אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול. פירוש המילה דוד בעברית, אהוב. הילדים אוהבים את הדודים, כי הם תמיד מביאים ממתקים, אף פעם לא מרביצים. אז הילדים אוהבים את האח של האבא או אח של האמא, פירוש המילה דוד בעברית זה אהוב. אז הם נקראים בשם אהובים. אני לדודי, פירושו של דבר, אני לאהובי. כך כנסת ישראל מכריזה על הקדוש ברוך הוא. ואהובי לי, כלומר יש קרבה מיוחדת בינינו. כשיש מתח בין בעל לבין אשתו, לא כל זמן הוא מסוגל להתפייסות, אבל יש זמנים ששניהם במצב רוח טוב, שניהם באווירה נעימה, ואז קל להם גם לסלוח, קל להם להתחבר שוב, קל להם לחזור לימים הטובים שלהם. אלול זה זמן שיש קרבה מיוחדת בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו ואנחנו קרובים אליו. ממילא, כשיש קרבה, כשיש פתיחות, כשיש אהבה יותר גדולה מכל השנה, הרבה יותר קל לסלוח שהקדוש ברוך הוא מוחל לעם ישראל ומתקרבים אליו. במילים האלה, אני לדודי ודודי לי, יש גם מסר עקיף במה עלינו לתקן את עצמנו. יש אנשים שהם מאוד טובים במצוות שבין אדם לחברו. באמת אתה רואה אדם עם לב זהב, עוזר לכל מי שזקוק לעזרה, נזהר שלא לפגוע באף אחד, לעולם הוא לא ייטול אגורה ממישהו אחר מה שלא מגיע לו באמת. אדם שמאוד זהיר בבן אדם לחברו. אבל במצוות שבינו לבין אלוקים הוא מזלזל. הוא לא מבין את המשמעות של הנחת תפילין, של שמירת שבת. הוא אומר לך, שמע, לא רצחתי, לא הרגתי, מה בעצם הבעיה כאן אם עבר על היום בלי הנחת תפילין? לא למד את המשמעות הפנימית של הדברים. אלול זה זמן של אני לדודי ודודי לי. כלומר, יש קרבה לקדוש ברוך הוא שבו האדם עושה חשבון נפש גם במצוות שבינו לבין האלוקים. יש אנשים שהפוך, הם בסדר במצוות שבינם לבין אלוקים, אבל מזלזלים במצוות שבין אדם לחברו. גם זה לא טוב. זה בא הפסוק השני ללמד. יש עוד פסוק שהראשי תיבות שלו אלול. במגילת אסתר כתוב שיש מצווה ביום חג הפורים, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. המילים האלה, איש לרעהו ומתנות לאביונים, ראשי תיבות אלול.
ללמדנו שבאלול העבודה צריכה להיות גם בין אדם לחברו, לא רק במצוות שבין האדם לבין בוראו, אלא גם בין אדם לחברו. גם בזה אדם צריך לעשות חשבון נפש, האם אני זהיר בממון הזולת, האם אני נזהר בכבוד הזולת. יש כאלה שכשיורדים על כולם וכל החבר'ה מסביב צוחקים, הם מרגישים חשובים. למה? כי הנה, אתה רואה, הצחקתי את כולם. אבל יש כאן בן אדם שקברת אותו עכשיו, בן אדם שהתבייש. המלבין פני חברו ברבים, כתוב כאילו שופך דמים, כאילו רצחת אותו. הגמרא מסבירה למה אדם שמלבין פני חברו ברבים כאילו הרג אותו. אומרת הגמרא, דאזיל סומקה ועתה חיברה. כשהאדם מבוזה ברבים, הדם עולה לו לפנים, הוא מסמיק, ואז הדם יורד והוא מחוויר. זה נקרא אזיל סומקה, הולך האדון ועתה חיברה, בא לבן. התנודה הזאת של הדם בתוך הגוף של אותו אדם בגלל הביזיונות שהוא קיבל, אצל הקדוש ברוך הוא זה נחשב כאילו ששפכו את דמו החוצה. האדם הזה הזיז לו את הדם בתוך הגוף, הדם לא יצא. אבל אצל הקדוש ברוך הוא נחשב כאילו שפך את דמו החוצה, כי הבושה הזאת היא נוראה. גם זה דבר שאדם צריך לעשות חשבון נפש. איך אני בבן אדם לחברו? איך אני מתייחס לאשתי? איך אני מתייחסת לבעלי? זה הזמן של אלול, גם אני לדודי ודודי לי בקרבת השם במצוות שבין אדם למקום, גם איש לרעהו ומתנות לאביונים, האם האדם נותן צדקה, האם הוא מתחשב באחרים. יש אנשים שיש להם ברוך השם ולא מרגישים ברעב של האחרים שבאמת זקוקים. אבל כשאדם יוזם מעצמו והולך ונותן ותורם ועושה, זה זמן של אלול. הפסוק השלישי, שגם הוא עם הראשי תיבות אלול, יש בו מסר גדול לחסד השם איתנו. בתורה כתוב, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. את לבבך ואת לבב, ראשי תיבות אלול. מה זה ומל השם אלוקיך את לבבך? ללב יש עורלה? אבל הפירוש הוא, כמו שיש בגוף עורלה, תינוק נולד, יש עליו עורלה. העורלה הזאת היא מיותרת, זה סוג של גידול כזה. מצד האמת, העורלה לא צריכה להיות בגופו של הגבר. אדם הראשון כשנברא, כתוב בגמרא שלא היה לו עורלה. גוף שלם, גוף מתוקן, זה גוף בלי עורלה. כשאכל מעץ הדעת, אז נוצרה העורלה. סוג של פגם, כמו שהנפש נפגמה, גם הגוף נפגם. כשאנחנו עושים ברית מילה, מורידים את העורלה, הופכים את הגבר להיות אדם שלם, אדם מתוקן, כך גבר צריך להיות. גם גויים יש להם אורלה, כדי שאם ירצו להתגייר, יוכלו להוריד את האורלה. כל מצווה יש בה תועלת לאדם גם בעולם הזה. יש מחקרים שמראים שהסרת האורלה חוסכת המון צרות של מחלות מהאדם הנימול במהלך החיים. יש הרבה מחלות שמי שנימול לא פוגש אותם, שואף לאפס שיפגוש מחלות כאלה, ואצל אומות העולם המחלות האלה מצויות. אבל אנחנו עושים ברית מילה לא בשביל זה, זה רווח אגב שמרוויחים. עושים ברית מילה כי זה מה שכתוב בתורה, עושים את רצון השם, ככה האדם הופך להיות שלם. כשם שבברית מילה שבגוף זוהי הסרת העורלה, הסרת הגידול המיותר הזה, כך גם יש מצב שהאדם זקוק שהקדוש ברוך הוא ימול את עורלת הלב שלו. מה זה עורלת הלב? במשך הזמן כשהאדם חוטא הוא לא שם לב שהלב מתחיל לקבל מעטפת של לכלוך, עוד שכבה של לכלוך, עוד שכבה של לכלוך, מהשטויות שהוא עושה, מהדברים, מהחטאים שהוא עושה. זה קטם על גבי קטם, קטם על גבי קטם, עד שיש לו מבחינה רוחנית כמו עורלה על הלב. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, תדע שאני יכול לעזור לך. ומה לשם אלוקיך את לבבך, יכול למול את העורלה הזו של הלב, וברגע שמורידים את הלכלוך הזה, שוב הלב חוזר להיות טהור ונקי. יש אנשים שהם מאוד כאובים, למה אין להם הרגשים רוחניים? יש כאלה מגיעים לכותל מאוד מתרגשים. יש כאלה מגיעים לקברותיהם של גדולי ישראל, מרגישים הערה פנימית, מרגישים השראת שכינה מיוחדת במקומות. יש כאלה מגיעים אדישים, או מצוות שמקיימים. יש כל מיני מצבים שונים שהאדם יכול לקבל הרגש רוחני. יש אישה טובלת במקווה, יוצאת, מרגישה שמשהו קרה לה, לא דמיון. מרגישה שהיא עברה שינוי. בצילומי הילה באמת רואים את זה. כל אישה, לפני שהיא תובלת ולאחר שהיא תובלת במקווה, רואים שההילה שלה משתנית. זאת אומרת שהיא קיבלה אנרגיות במקווה, מה שאי אפשר לקבל באמבטיה של הבית. זה מחקרי, אבל יש נשים שבלי צילומי הילה מרגישות לבד. כשהיא יוצאת מהמקווה מרגישה
הערה פנימית, מרגישה התרוממות הרוח. יש כאלה שלא מרגישות. ככל שהאדם מסיר מעליו את המעטפת הזאת, את הקליפות של אורלת הלב, כך הוא מקבל יותר הרגשים רוחניים. כך הוא יכול לחוש יותר בדקויות את המציאות הרוחנית של הבריאה. כי הנשמה עצמה היא רוחנית. נשמה רוחנית מתחברת לרוחניות של הבריאה, עוסקת בתורה, יש לה שמחת חיים, מקיימת מצווה, מאושרת, הנשמה היא רוחנית. אדם שמרגיש שחסר לו ההרגש הזה, צריך לבדוק, אולי יש איזו קליפה שעוטפת את הלב, איזה סוג של מעטפת שחלילה מלכלכת את האדם, מטנפת אותו. זה בעצם המסוגלות של חודש אלול, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, שהאדם מסוגל בחודש הזה להגיע להשגות שבמשך כל השנה אולי יכול להשיג אותן. כל השנה, כל אדם רוצה להתנקות, רוצה להיטהר, אבל המסוגלות באלול היא מסוגלות הרבה יותר גבוהה, ברמות הרבה יותר עצומות, הרבה יותר בקלות יכול להשיג את הדברים האלה, כי הקדוש ברוך הוא מסייע לו. זה גם הסוד של המזל של חודש אלול. מזלו של חודש אלול, מזל בתולה. יש פסוק בספר ירמיה, פרק למד א', שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שובי בתולת ישראל. הפסוק הזה לא מובן, למה עם ישראל נמשל לבתולה? אדרבה, כשיצאנו ממצרים, והרסתיך לי לעולם, זה היה מצב של אירוסין. מתי הייתה החופה בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא? מעמד הר סיני, כמחולת המחניים. אז היה המעמד שהוא בבחינת החופה שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. אז עם ישראל נחשב כמו נשוי לקדוש ברוך הוא. כל שיר השירים בנוי על הקשר שבין מלכו של עולם לבין עם ישראל, שהוא בבחינת הראיה. לא שאצל עם ישראל כולם נשים ואין גברים, אבל ביחס לאלוקים הוא בבחינת המשפיע, הרי בורא עולם בעצמו אי אפשר לדבר עליו במונחים שזכר או נקבה. אינו גוף ולא דמות הגוף, הוא לא במושגים שלנו. אבל הוא המשפיע, המעניק לעם ישראל, ואנחנו המקבלים. אז כמו שגבר בחתונה מתחייב בכתובה, אני אזון ואפרנס ואחלקל, האישה לא חותמת, אני אזון ואפרנס ואחלקל. רוצה לצאת לעבוד, עובדת, לא רוצה, היא לא חייבת. אבל הגבר מחויב לכך. הקדוש ברוך הוא כלפי עם ישראל מתנהל איתנו בבחינת המשפיע ואנחנו המקבלים. אז יוצא שכל הקשר בשיר השירים זו הבחינה שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, זוהי בחינה של בעל ואישה. אז מה זה שכתוב כאן שובי בתולת ישראל? בפסוק הזה יש מסר גדול עד כמה הקדוש ברוך הוא מטהר ומנקה אותנו נגד הטבע, ויש בזה עידוד גדול לכל אדם שיש בו עצבות מאיזה חטא שעשה מעבר. צריך מראש לא להיכשל בחטא, אבל לאחר שנכשל ומרגיש זהו הקטם הזה נדבק בי, אני לא יכול יותר לצאת מזה. היום קיבלתי מכתב גם כן מצעירה שכל כך כאובה על משבר שהיא עברה, על טעות שהיא עשתה, והיא כל כך כאובה והיא מרגישה שאי אפשר לתקן, ממש שבורה ורצוצה. כותבת שם שהגיעה אפילו לטיפולים אצל אנשי מקצוע, תרופתיים וכדומה. למה? כי היא שבורה, איך היא נכשלה באותו דבר שהיא לא חלמה לעולם שהיא תגיע לכך. והתחושה היא שאי אפשר לתקן דבר כזה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו שאפשר לתקן. באותה תורה שהוא לימד אותנו מה מותר ומה אסור, מה חטא ומה מצווה, גם לימד אותנו איך נטהרים מחטא שעשינו ורמת ההיטהרות. רמת ההיטהרות היא כל כך גבוהה, עד כדי שהיא תמונה במילה הזו, במילה בתולה, שוב היא בתולת ישראל, יש כאן את הסוד הגדול של הטהרה נגד הטבע שהקדוש ברוך הוא מנקה אותנו, מטהר אותנו. נסביר את הדברים. כידוע על פי ההלכה, אישה שלא הייתה נאמנת לבעלה, נודע לו שהייתה עם מישהו אחר, אסורה עליו. מהיום אסור לו יותר לחיות איתה, חייבים להתגרש. אף על פי שהיא באה ואומרת לבעלה, אני באמת מצטערת, מתחרטת על מה שהיה. ובאמת היא מצטערת, מכל הלב מתחרטת על מה שקרה. אבל בעלה יודע שהיא הייתה עם מישהו אחר. חייבים להתגרש, אסור להם להמשיך לחיות ביחד. למה? כי המציאות הזו שהיא הייתה עם מישהו אחר, זו מציאות ששינתה בה במהות שלה, במה שנוגע לקשר שבינו לבינה. לכאורה לפי זה, זה הלכה שנמצאת בתורה, לפי זה,
כשיהודי מישראל חוטא כלפי הקדוש ברוך הוא, הולך אחרי היצר שלו, מורד במלכו של עולם. הרי ברגע שאדם חוטא, זה סוג של בגידה כזו באלוקים. בוידוי אנחנו אומרים, אשמנו, בגדנו. מה זה בגדנו? אדם אומר, אף פעם לא בגדתי. אבל עצם זה שהאדם חוטא, זה סוג של בגידה בקדוש ברוך הוא. כשהוא בא לבורא עולם ואומר לו, ריבונו של עולם, אני מתחרט. אני מצטער על מה שהיה. אני רוצה לתקן. על פי דין תורה, כשרואים את ההלכה שבין בעל לבין אשתו, מה היה צריך הקדוש ברוך הוא לומר לאדם הזה? מה אני יכול לעשות לך שאתה מתחרט? אתה עברת על דבריי, אנחנו מנותקים, אין יותר קשר בינינו. אבל הקדוש ברוך הוא בחסדו מה עושה? מחזיר את האדם בדרך נס, מחזיר אותו בזמן לאותה תקופה של החטא, ועקירת המחשבה כעקירת המעשה. כשהאדם עוקר בדעתו, אומר, הלוואי שזה לא היה קורה, ואני מקבל על עצמי לא להיכשל בזה יותר, הקדוש ברוך הוא עוקר את המעשה מההיסטוריה. כלומר, זה לא שהאדם הזה נכשל וחטא ויש לו תיק במשטרה, רק סוגרים את התיק הזה. אלא אצל הקדוש ברוך הוא, התיק לא סגור, אלא הוא נמחק כאילו לא היה מעולם. זה כאילו שהקדוש ברוך הוא לוקח אישה שמרדה בבעלה, ומחזיר אותו בזמן, הרי הוא בורא עולם, הוא יכול לעשות הכל, מחזיר אותה בזמן לימי הנאורים, כשהיא בכלל עדיין לא הייתה נשואה. אז כל גופה שלם ומתוקן, כל נפשה שלם ומתוקן, כי היא חזרה בזמן לאותה תקופה. כך הוא אומר לעם ישראל, שובי בתולת ישראל. הוא אומר, ברגע שאתם חוזרים אליי, מבחינתי, את בכלל לא נחשבת אישה שבגדת בי. כך הוא אומר לנו. אני הופך את המציאות של הטבע בבחינת בתולה. כמו אחת שהיא טהורה ונקייה לחלוטין, כאילו שעדיין לא הייתה עם אף אדם בחיים. אדם שמבין את העוצמה של הדברים, איזה חסד אלוקי זה. שהקדוש ברוך הוא משנה את הטבע של ההיסטוריה, כאילו שהאדם הזה לא חטא. זאת אומרת, זה לא שהוא אומר לו, נכון שעשית עבירה, אכלת דבר לא כשר לפני 20 שנה, אבל אני מוותר לך. אלא אצל הקדוש ברוך הוא בכלל לא אכלת דבר שלא כשר. בכלל לא חיללת שבת. בכלל לא עבר עליך יום בלי תפילין, אף על פי שהיו עליו הרבה ימים כאלה. אבל כשהוא שב, מה זה תשובה? תשובה זה מלשון, לא שאלות ותשובות. שהאדם שב לאלוקים, שב לנקודת הטוהר שלו, אז אותו אדם הופך להיות נקי וטהור מחדש. לכן המזל של חודש אלול הוא מזל בתולה. ללמדנו שבחודש הזה יש מסוגלות להיטהרות כזו, זו הזדמנות, הזדמנות להיטהר, שהאדם יכול לחזור שוב לנקודת הטוהר הראשונית שלו כתינוק שנולד דמה. אדם שמפנים את הדברים מקבל שמחת חיים. כל זמן שיש לאדם תחושה שהוא עם קטם, שהוא עם עבירה, עם אבון, הוא עצוב, יש לו גם פחדים, יש פסוק, פחדו בציון חטאים. אומרת הגמרא, כשיש לאדם חטא, הוא נכנס לפחדים ולחרדות. כי בנשמה הוא מרגיש משהו לא בסדר אצלי. וכמה פעמים שמעתי מצעירים וצעירות ששואלים אחרי שנכשלו בעניינים שונים ועושים תשובה, לפעמים גם מבוגרים, אבל בעיקר צעירים וצעירות, ששואלים איך אני יכול להיות בטוח שאלוקים מחל לי. אני מצטער על מה שהיה, מצטערת על מה שהיה, אבל איך אני יכול להיות בטוח שאלוקים מחל לי? התשובה היא, תמיד אני עונה להם, מאיפה אתה יודע שעשית חטא? מי אמר לך? מי אמר לך שעשית חטא? מה התשובה? כי כך כתוב בתורה, שזה מותר וזה אסור. באותה תורה שכתוב מה מותר ומה אסור, שם גם כתוב איך מוחקים את החטא. וברגע שאדם יודע שהוא מחק את החטא, אז סמוך על אלוקים שבאמת הוא מחק, כי עשית את רצונו. אמנם חשוב להדגיש, בגמרא כתוב שאסור לאדם לנצל את ההזדמנות של התשובה ולומר אחטא ואשוב. אדם שיאמר, אם יש אפשרות לעשות תשובה, אז מה הבעיה? עכשיו נעשה עבירה ומחר נעשה תשובה. הגמרא אומרת, האומר אחטא ואשוב, אין מספקין בידו לעשות תשובה. מה פירוש אין מספקין בידו? לא עוזרים לו לעשות תשובה. לעשות תשובה צריך עזרה משמיים. צריך שהקדוש ברוך הוא ילווה את האדם, ייתן לו יד. אבל יש מצב שהאדם מרגיש שהוא רוצה לעשות תשובה, וכל הזמן יש לו עיכובים, הפרעות, משמיים מורידים לו מכשולים, והוא לא מבין, אני כל כך רוצה להתקרב, למה יש לי את כל המכשולים האלה? תבדוק אם לא היית במצב של אחטא ואשוב. האומר אחטא ואשוב, אין מספקין בידו לעשות תשובה. זה לא שהוא לא יכול, הוא יכול, אבל יש לו המון קשיים, הוא צריך להיכנס
כמו טנק לתוך כל הקשיים האלה, לנפץ אותם ולהמשיך הלאה. יש לו את המסוגלות, אבל הרבה יותר קשה לו מאשר אדם שהוא לא בגדר החטא והשוק. כי זה לא נכון לנצל את הטוב לב האלוקי שנתן לנו תשובה, את האפשרות הזו, ולחטוא. זה כמו שאדם סתר לחברו. למחרת בא אומר לו, שמע, אני הייתי ממש בעצבים אתמול, אני מבקש סליחה, אני מצטער, בוכה. אומר לו, טוב, סולח לך. אחרי שבוע שוב קרה אותו דבר, סתר לו. התעצבן על כעס, למחרת בא, בוכה, אני באמת מצטער, תסלח לי. טוב, סולח לך. קרה שוב פעם שלישית, בא אליו עוד הפעם, סולח לו. אומר לו, אם אתה כזה טוב שאתה סולח, סותר לו מכל הכיוונים. למה אתה סולח? אז מה הבעיה? אחר כך נבקש סליחה. נו, זה, איזה מין דבר זה? האומר, אחטא ואשוב, בגלל שהקדוש ברוך הוא מוחל, אז הוא ינצל את זה לעשות חטאים ועוונות. זה אדם שאין מספין בידו לעשות תשובה, מאוד קשה לו אחר כך להתקבל. יש לו עדיין דלת פתוחה, כי הקדוש ברוך הוא סך הכל אוהב כל יהודי. אבל מאוד קשה לו אחר כך לתקן. לכן מי שבאמת רואה קשיים, והוא יודע שפעם הוא היה בגדר אחטא ואשוב, שיהפוך את עצמו לטנק מרכבה שדוהר ופורץ את כל המחסומים. כי אם הוא יחכה שיעזרו לו, לא יעזרו לו. הוא צריך לבד לתפוס יוזמה ולהתקדם קדימה עד שיתהר מחדש לחלוטין. נראה כעת פסוק בישעיה פרק למד ג' ויש כאן ברש"י באור שאפשר להגדיר אותו פלאי. פרק למד ג' פסוק י' ג' שמעו רחוקים אשר עשיתי ודעו קרובים גבורתי. הקדוש ברוך הוא אומר לרחוקים ולקרובים, תתבוננו במה שעשיתי בעולם, תתבוננו בבריאה, תתקרבו אליי. אז איך הוא, באיזה מילים הוא משתמש? שמעו רחוקים אשר עשיתי, מי שרחוק שישמע את מה שעשיתי, ודעו קרובים גבורתי, והקרובים תכירו את גבורתי. זאת אומרת, יש רחוקים ויש קרובים. אם היו שואלים כל אחד מאיתנו, מהיושבים כאן, מה לדעתך פירוש המילה רחוקים? מה פירוש המילה קרובים? מה אנשים יענו? רחוקים, רחוקים מהדת. קרובים, קרובים לדת. ככה זה נשמע. אבל רש"י כאן מפתיע אותנו בבירורו. אומר רש"י, רחוקים המאמינים בי ועושים רצוני מנעוריהם. מי שדתי מגיל קטן נקרא רחוקים. קרובים, בעלי תשובה שנתקרבו אליי מחדש. להם הוא קורא קרובים. זה מפליא, דברי רש"י כאן ממש מפליאים. ככה נראה שרחוקים זה מי שלא דתי. וקרובים זה מי שדתי. אומר רש"י, רחוקים המאמינים בי ועושים רצוני מנעוריהם. קרובים, בעלי תשובה שנתקרבו אליי מחדש. מה פירוש הדברים האלה? בפשט הדברים היה אפשר לומר, רחוקים זה בזמן. מי שרחוק בזמן, שכבר הרבה שנים הוא מאמין בי, אז הוא נקרא רחוק, כי מזמן הוא עובד את השם. קרוב זה מי שלאחרונה, מצד הזמן. אבל עדיין ככה משתמשים במילים, קרובים, רחוקים. הרי זה מראה על קרבה לקדוש ברוך הוא ועל ריחוק מהקדוש ברוך הוא. אבל הביאור כאן, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תדעו לכם, אדם שמקיים את המצוות מגיל קטן, אבל הוא עובד את השם מתוך הרגל, לא מתוך התבוננות. הוא לא מחובר אליי, מבחינתי זה רחוק. נכון שהוא עובד אותי עשרות שנים, אבל זה לא בא מהלב. אין לו הרגש במה שהוא עושה. זה נקרא רחוק, אתה לא קרוב אליי. לעומת זאת, בעלי תשובה, אדם שמתעורר ועושה חשבון נפש, והוא מתחיל לשמור שבת, לא כי הרגילו אותו מאז שהוא היה ילד, אלא כי הוא הגיע להכרה שהוא רוצה לשמור שבת. הוא הגיע להכרה שהוא רוצה להניח תפילין כל יום. לברך על כל דבר, לאכול כשר, אישה מחליטה ללכת בצניעות, למה? כי זה רצון השם. אומר הקדוש ברוך הוא, האנשים האלה הם קרובים אליי יותר מאלה שהם דתיים מאז שהיו תינוקות קטנים וגדלו על זה, אבל לא עוררו את עצמם להתבוננות. יש גם הרבה דתיים מגיל צעיר שהם כן קרובים, לא נקראים רחוקים, כי גם הם עובדים את השם מתוך התבוננות, מתוך קרבה, מתוך מחשבה. אבל אדם שמתרגל לעבוד את השם ונכנס לשגרה. על זה מתלונן הנביא בשם השם, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. יש מצב של מצוות אנשים מלומדה. מה זה מצוות אנשים מלומדה? שהאדם הזה עושה מתוך, ככה, הוא עושה את המצוות, אבל ככה הוא מלומד, ככה הוא רגיל. אף פעם הוא לא התבונן במה שהוא עשה. זה מצב לא בריא. אמנם ילד קטן, מחנכים אותו לתורה ומצוות,
כי עדיין הוא לא בר הבנה להיכנס לעומק, ליופי, למתיקות של התורה, להסבר שיש בזה. בספר מפתחות לחיים יש פרק שנקרא חיפוש רוחני, וכל הפרקים שנמצאים אחרי הפרק הזה, יש שם פירוט של מצוות שונות עם ההסבר היותר עמוק שלהם. מה הסיבה על פי תורת הקבלה? מה העניין הזה שיש באיסור כלאיים? מה העניין שיש בבשר בחלב? מה העניין בשבת? למה אישה צריכה ללכת בצניעות? מה העניין הזה של הנחת תפילין? ילד בגיל 10, 11, 12, התחילו להסביר לו את העומק של תפילין, הוא לא יכול להבין. הוא לא בשל, אני תניח תפילין. אבל לא טוב שהאדם יגיע לגיל 80, 90, ועדיין הוא מבין את מצוות הנחת תפילין כמו שהוא הבין בגיל 10. זה נקרא מצוות אנשים מלומדה. תמיד צריך ללמוד יותר, להעמיק בדברים. שם אמנם הרחבנו בספר מפתחות לחיים גם מההיבט של התועלת בעולם הזה. מה אני מרוויח בעולם הזה? על ידי אכילת אוכל כשר, על ידי שאני לא מתגלח בסכין. יש כל מצווה, הקדוש ברוך הוא סידר בה גם תועלת, המחקרים על הברית מילה כמו שהזכרנו קודם, גם הבאנו שם. זה כדי לתת כוחות, לפעמים האדם מרגיש רפיון, אז יהיה לו כוחות גם מההיבט של העולם הזה. אבל העיקר להבין את ההיבט הרוחני, את הפנימיות של הדברים. כשאדם נכנס לבית כנסת, נכנס, יוצא, כל יום הוא רגיל, כל יום נכנס ויוצא מבית הכנסת. באלול העבודה היא להתחדש, כמו זו ששבה לימי נעוריה, מזלו בתולה, לחזור לימים הראשונים של ההתחדשות. נכנס לבית כנסת, שנייה לפני שהוא נכנס, עוצר ואומר לעצמו, אני כעת נכנס לבית שאלוקים גר בו. מה זה בית כנסת? זה בית השם. אני נכנס עכשיו לבקר בהיכלו של בורא עולם. מתפלל, הוא רגיל כל יום, זורק, אתה חונן לאדם דעת, מלמד לאנוש בינה. באלול אומר לעצמו, אני רוצה להתבונן במילים. אתה חונן לאדם דעת, אתה ריבונו של עולם, נותן חוכמה לכל אחד. הוא מלמד לאנוש בינה, וחונן הוא מאיתך, אני מבקש ממך שתיתן לי חוכמה, בינה ודעת, לומד מה זה חוכמה, מה זה בינה, מה זה דעת, פעם הסברנו כאן באחד השיעורים. רפאנו השם, כך כל דבר ודבר, ההתחדשות להתבונן במילים, להתבונן במעשה המצוות, לחיות את הדברים, להתרגש מהם. ניגש לספר תורה, אז הוא לא ניגש מנשק ורץ, אלא הוא מתבונן, יש פה ספר תורה, זה הספר היחיד בכל כדור הארץ שהוא הכתבה אלוקית. אדם שעומד ליד ספרייה, יש שם ספרי בישול, אנציקלופדיות, ויש שם גם תנ"ך. צריך לזכור שהתנ"ך הזה הוא הספר היחיד שהוא הכתבה אלוקית. כל השאר היגיון אנושי. והספר הזה זה מילים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה רבנו כותב. אומר לירמיהו הנביא, ירמיהו הנביא כותב. מתייחס לתנ"ך אחרת, רואה ספר תורה שיוצא, כולנו עומדים מפניו, מנשקים אותו. מי שמתבונן בזה זה פלא. מה זה ספר תורה? ספר חוקים. פעם מישהו ראה שכשמוציאים את ספר החוקים או ספר המיסים האמריקאי, כולם מנשקים אותו, מחבקים אותו, רוקדים, קמים לכבודו, שמחת תורה. איפה יש דברים כאלה? והתורה זה ספר חוקים, זה מותר, זה אסור, יש מגבלות, אבל יודעים, זה ספר חוקים אלוקי שנועד לטובתו של האדם. אז קמים לכבודו, מנשקים את הספר הזה. אדם ניגש לספר, אלול זה זמן של התחדשות. ראיתי פעם, כשהייתי נער, את האדמור מאמשינוב. יש הרבה אדמורים, אבל יש שני סוגי אדמורים. יש אדמור שמצד עצמו הוא אדם פשוט, אבל אביו היה אדמור, גם הוא נהיה אדמור, כמו מלאכים, יושב על כיסו. יש אדמורים שלא רק בזכות אביו, הוא מצד עצמו, אדם שהוא תלמיד חכם, צדיק, ירא שמיים, עובד השם. והאדמור מאמשינוב זה אחד האנשים האלה, שהוא ממש צדיק אמיתי, תלמיד חכם מופלג, בקי בתורה. ראיתי אותו פעם במנחה של שבת, ניגש לנשק את הספר תורה. אם היה אפשר לצלם בשבת, היה צריך להסריט את זה. איך הוא ניגש לספר תורה? הוא עומד כולו, מוציאים את הספר תורה, והוא עומד כמה מטר מהספר וכולו רועד. לא משחק, הוא רועד פיזית, יש פה ספר תורה. הוא מתקרב שני צעדים, פתאום מקבל זעזוע ובורח לאחור. עוד הפעם מתקדם, רועד כולו, הולך ובא, לוקח לו רבע שעה עד שהוא מגיע לספר תורה, ואז כשהוא מעיז לנשק את הספר, כאילו הוא קיבל קביעה בפה, קופץ לאחור בבהלה, שהוא נשק עכשיו את הספר תורה. מי שמסתכל, רואה את זה, מרגיש שזה מוזר. האמת היא שהוא הצודק וכולנו מוזרים.
אנחנו שניגשים לספר תורה, מנשקים והולכים, אנחנו המשונים, לא הוא. על פי האמת, כולנו צריכים להתנהג כך עם הספר תורה. רק אנחנו, מצוות אנשים מלומדה. טוב, לא כל אחד בדרגה הזו, אבל לפחות כשרואים אנשים כאלה, צריכים לקחת מוסר לעצמנו. איך להחיות יותר את הקשר לתורה, את הקשר למצוות. אדם יושב עוסק בתורה, לומד תורה, צריך לדעת שהוא לומד את הרצון האלוקי. מי שלומד את חוקי המדינה בכנסת, כשלומדים משפט, עריכת דין וכדומה, אז הוא לומד חוקים אנושיים, מה שבני אדם המציאו. אדם לומד תורה, הוא לומד את הרצון האלוקי. דרך זה הוא מתחבר לבורא עולם בכבודו ובעצמו. אדם שעוסק בתורה, דרך התורה הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. לכן כמה חשוב שכל אדם יהיה לו זמן שהוא קובע עיתים לתורה, שיהיה מחובר לתורה, משתתף בשיעורי תורה. הלימוד תורה מחבר אותו לבורא עולם. בכלל צריך לדעת, כל אדם ששומע שיעור תורה, זה כמו שהוא מוסר את השיעור בעצמו, כאילו שהוא אומר את השיעור. למה? כמו בקידוש, יש לנו דין, שומע כעונה. כל אחד, בן איש, בן אישה, צריכים בליל שבת לעשות קידוש. אישה שהיא לבד בבית צריכה לעשות קידוש לעצמה. אבל כשיש שם אחד, הוא מקדש, מוציא את כולם. כלומר, יש עוד אנשים, אז מכבדים אחד מהם, שהוא יקדש ויוציא את כולם. בן ילד, בן ילדה, מעל גיל בר מצווה או בת מצווה, יכולים לקדש ולהוציא את כולם ידי חובה. בדרך כלל מכבדים את ראש המשפחה שהוא יקדש ויוציא את כולם. כי יש דין של שומע כעונה, אדם ששומע כאילו בעצמו אמר. ככה גם בלימוד תורה, אדם שומע שיעור תורה, זה כמו שהוא מסר את השיעור. זה כמו שהוא דיבר את הדברי תורה של השיעור. יש לזה משקל גדול. דרך זה אדם מתחבר לרצון האלוקי, מתחבר לבורא עולם, מוריד שפע גדול לעצמו ולכל הבריאה כולה. זה מה שהוא אומר כאן בפסוק, שמעו רחוקים אשר עשיתי. כלומר, גם אם אתה דתי מלידה, אבל אם אתה לא חי את עבודת השם, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נקרא רחוק. לעומת זאת, הודעו קרובים גבורתי, אומר רש"י, קרובים, בעלי תשובה שנתקרבו אליי מחדש. הם קרובים אליי, למה? כי הם חיים יותר את עבודת השם. אז גם דתיים מלידה צריכים להיזהר, לעבוד על כך, להיות קרובים, וגם אדם שחוזר בתשובה, לפעמים לאחר חצי שנה, שנה, שנתיים, שלוש, בהתחלה נמצאים יותר באורות של התפעלות. אחר כך יש כמו נחיתה כזו, רגיעה, ואז האדם לפעמים מרגיש שגרה. התפילה שלו היא כבר לא כמו פעם. נכנס לשגרה של תפילה, בהתחלה היה מתפעל מכל מילה. זה טבעי. אנחנו בני אדם, חיים בעולם, זה טבעי. אבל העבודה הפנימית צריכה להיות להתחדש כל הזמן, על ידי התבוננות, על ידי התפעלות מחודשת, לימוד מוסר, שיעורי תורה, כך האדם חוזר ומתחדש שוב ושוב. דרך אגב, נציין, כמה פעמים שמעתי שאלה מאנשים מתחזקים, הוא אומר, כשאני התחלתי לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא, הרגשתי שהוא נותן לי יד ומוביל אותי. אבל לאחר זמן, אני מרגיש שהוא עזב אותי. אני מתקרב אליו, והוא מתרחק. אני עוד יותר מתקרב, הוא עוד יותר מתרחק. למה? למה הוא עושה לי את זה? אני רוצה להתקרב אליו, למה הוא מתרחק? אחד מגדולי ישראל כתב על זה דבר נפלא. הוא אומר, משל למה הדבר דומה? אבא שמלמד את הילד ללכת. איך הוא מלמד אותו ללכת? בהתחלה נותנים לו ידיים משני הצדדים, ומלמדים אותו ללכת כמה פסיעות. הולך, ומתחיל ללמוד ללכת. אחרי שהוא מתחיל כבר לדעת איך הולכים, עדיין הוא לא יודע ללכת טוב, אבל מתחיל לדעת ללכת, האבא כבר לא מחזיק לו את הידיים מלמעלה ועוזר לו ללכת, הוא כעת נמצא מולו, מושיט לו את הידיים ורומז לו בוא אליי, קורא לו שיבוא אליו. הילד צועד כמה פסיעות, הוא יודע שיש מרחק של 40-20 סנטימטר בינו לבין האבא, אז הוא הולך טוב כדי להתקרב לאבא. כשהוא קרוב, פתאום מה האבא עושה? הולך צעד אחורה. הילד כועס, חשבתי כבר שאני אהיה בידיים שלך. למה אתה הולך אחורה? הוא שוב מתקרב, אבא הולך עוד פעם אחורה, עוד צעד. למה הוא עושה את זה? ככה אתה תלמד ללכת יותר טוב. אם כל הזמן אתן לך יד, אתה לא תתפתח, לא תתקדם. אתה רוצה לדעת ללכת, אתה צריך לדעת ללכת לבד. אני אעזור, אני אתמוך. אם תיפול, אני אחזיק אותך. אבל תתרגל ללכת לבד. כך הוא אומר, כשאדם מתקרב לבורא עולם, בתחילה נותן לו יד, עוזר לו להתקדם. אחרי שאדם מתחיל להתייצב, הקדוש ברוך הוא עומד לפניו, אומר לו בוא תתקרב, הוא מתקרב, הוא רואה את אלוקים הולך צעד אחורה. אבל זה לטובתך, שתדע ללכת כמו שצריך, שתהיה איתן. אבל אל תדאג, אם חלילה תרגיש שאתה קורס, אלוקים איתך, תמיד
הוא יעזור לך. יסוד גדול. נמשיך כאן בפסוקים. מה בעצם הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו אחרי שהוא אומר שמעו רחוקים אשר עשיתי ודעו קרובים גבורתי? אני מדלג פסוק אחד כדי להגיע לעיקר. הולך צדקות ודובר משרים. אומר הקדוש ברוך הוא לכל אדם, אתה יודע מה אני רוצה ממך? שאתה תהיה הולך צדקות, כלומר הולך בדרך של צדקות. צדיק זה אדם שעושה את רצון השם. ודובר משרים, הדיבור שלך יהיה ישר, אל תשקר, אל תרמה, אל תעבוד על אנשים, תהיה ישר. גם אם אתה מרגיש עם השקר אתה תרוויח, עוד קצת כסף, אבל תלך בישרות, לא תפסיד מזה. מואס בבצע מעשקות. בצע זה אדם שלוקח כסף שהוא לא שלו, תמאס בזה. לא רק שלא תעשה, תרגיש, זה מגעיל אותי, לא רוצה לקחת כסף שהוא לא שלי. והאמת שאדם שהולך בישרות, רואה אחר כך גם את ההצלחות. סיפר לי פעם אדם, הוא חסיד בלז, אדם ירא שמיים, עשיר גדול. יש לו עסקים בכל העולם. הוא אומר שכמה פעמים קרה שהוא יושב לפגישת עסקים עם אדם, הוא סוחר גדול, קונה מפה, מוכר שם, ממדינות שונות. הוא אומר, לעתים אני מרגיש במהלך השיחה שהאדם הזה שיושב לפניי הוא עובד עליי, הוא מרמה אותי. הוא לא יודע שאני יודע את האמת, הוא מנסה לרמות אותי, להוציא ממני יותר כסף. הוא אומר, אנשים כאלה, אני אף פעם לא אומר לו, אתה שקרן. אני לא רוצה להוריד אני נמצא בקומה מסוימת, לא רוצה לרדת בקומה שלי, לרדת לקומה שלו, להתווכח איתו על שקרים. הוא אומר, אני נותן לו שירוויח. עבד עליי, שיחשוב שעבד עליי. אבל הוא לא יודע שזו העסקה האחרונה שהוא עושה איתי. אם כאן הוא ירוויח ממני 10,000 שקל, הוא הפסיד עוד 500,000 מהעסקה הבאה שהייתי אמור לעשות איתו. אבל את זה הוא לא ידע לעולם. לעומת זאת, אם אני רואה אדם שהוא ישר איתי, שגם במקומות שהוא יכל לעבוד עליי, הוא הולך בישרות, אני מפתח איתו את העסקים, הוא מתאשר פי כמה, כתוצאה מזה שהוא הלך איתי בישרות. זה שמעתי מאדם איש עסקים, עשיר גדול. וזה נכון, גם ודאי כלפי בורא עולם. אדם שהולך בישרות לא מפסיד, גם אם נראה בהתחלה שהוא הפסיד. ממשיך הפסוק ואומר, נוער כפיו מתמוך בשוחד. אדם שמנער את ידיו שהוא לא רוצה שוחד. זה נכון, גם שוחד ממוני, גם שוחד של יצרים. לפעמים היצר הרע משחד את האדם, בוא תהנה מכאן, אבל אסור, זה חילול שבת, זה איסור נגיעה, זה דברים שאסור לעשות, אבל זה סוג של שוחד שיצר הרע מנסה לפתות. אותם אוזנו משמוע דמים. אותם אוזנו משמוע דברים המסיתים לשפוך דם. כך מסביר פה המצודות. כלומר, לשפוך דם זה לאו דווקא דם ממש, אלא מסיתים אותו נגד מישהו, מרתיחים אותו עליו, שילך ויצעק עליו, הוא מרגיש בערה, אבל הוא בכל זאת אותם אוזנו, הוא לא רוצה להגיע למצבים כאלה. ועוצם עיניו מראות ברע. עוצם את העיניים, לא לראות דברים שהם לא צנועים. היום כמה הניסיון הזה גדול, העניין של שמירת העיניים, כמה קשה ההתמודדות שיש היום, בפרט בקיץ, באזורים מסוימים, שלא לדבר על טלפונים שהם בעייתיים, על אינטרנט וכדומה, עוצם עיניו מראות ברע. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, תדע שזה אחד הדברים הכי חשובים אצלי. תעצום את העיניים, אל תראה דברים שלא צריך לראות. אדם כזה, מה שכרו? הוא מרומי משכון. אומר הקדוש ברוך הוא, אני ירים אותו לגבהים, מרומי משכון. מצדות סלעים מסגבו. כמו מצודה שנמצאת על סלע, שם יהיה המסגב שלו. לחמו ניתן, הקדוש ברוך הוא ייתן לו פרנסה בשפע. ממיו נאמנים, גם מה שהוא שותה נותן לו בריאות. מלך ביופיו תחזנה עיניך. אתה תזכה, אתה הצדיק שעושה את כל זה, אתה תזכה שמלך ביופיו תחזנה עיניך. מי זה מלך ביופיו? זה הקדוש ברוך הוא. אתה תזכה להנות מזיו השכינה, לראות גילויים שאחרים לא יכולים לראות. לבך, טוב, הוא כאן ממשיך עוד בשפע של ברכות על אותו אדם שנזהר בכל הדברים האלה. אולי כאן נוסיף עוד משהו כשמדברים על שמירת העיניים, שזה ניסיון גדול של שמירת המחשבה, שמירת קדושת העיניים. למה באמת אנשים נהנים מראיית מראה שהוא לא צנוע? מה ההנאה שיש בזה? הרי הוא לא אכל, לא שתה, לא נגע בשום דבר, הגוף לא נהנה מכלום, רק מסתכל.
למה יש בזה הנאה לאדם? חכמי הקבלה גילו לנו סוד גדול שיכול לתת כוחות להתמודד עם העניין. מהרחו רבי חיים ויטל כותב בספר שערי קדושה, כשאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, הכניסו את היצר הרע לתוכם. לפני שאכלו מעץ הדעת, האדם עצמו היה נקי, לא יכל לחשוב מחשבות לא טובות. היה צריך שהיצר, הנחש יבוא ויפטר אותו מבחוץ, אבל הוא עצמו היה טהור ונקי, לכן גם לא הרגיש שלא בנוח שהוא בלי בגדים. לאחר מכן, אכל מעץ הדעת, הכניס את היצר לתוכו. הוא עצמו התחיל להתלכלך מבפנים, לבעור ביצרים. אומר מהרחו, אתה יודע מה פירוש להכניס את היצר לתוכו? כל אדם יש לו נפש, שהנפש מורכבת מרמח איברים ושסה גידים. בשעה שאכל מעץ הדעת, כמו שלפרי יש קליפה, הנפש הרוחנית נעטפה בקליפה קשה, קליפה של הסיטרא אחרא, קליפה של טומאה. זה נקרא נפש רעה. יש לו נפש טובה, אבל הנפש הטובה נעטפה בכל הרמח איברים ושסה גידים של הנפש, נעטפו גם הם ברמח איברים ושסה גידים של קליפות שבאות מהכוח של הטומאה של הסיטרא אחרא. הנפש הזו שהיא לא טובה, צריך לנקות אותה, לטהר אותה. כשהאדם מסתכל בדבר שהוא לא צנוע, הוא נותן מזון רוחני מלוכלך לאותה נפש שהיא בעצמה טמאה. הרי היא צריכה מזון, היא נפש טמאה, צריכה מזון. מה המזון שלה? על ידי הסתכלות בדברים שהם לא טובים. הסתכלות זה עניין רוחני, אבל הראייה הזו היא סוג של חיבור. אנשים משלמים כסף כדי לראות סרט. לא אכלו, לא שתו. אבל הראייה הזו זה כמו מגע, כמו שימוש. ראייה זה סוג של שימוש. והאדם כשמסתכל בדבר שהוא לא טוב, הוא יודע שזה גרוע, שזה מוריד אותו לשפל, זה מקלקל אותו, זה מזיק לו. למה בכל זאת יש לו תאווה לראות? בגלל הנפש הפגומה הזו שהיא רוצה, היא גם צריכה מזון, אבל איזה מזון היא רוצה? היא רוצה מזון שהוא מלוכלך כמו שהיא, לא נקייה. כשהאדם עוצם עיניו מראות ברע, יש לו פיתוי, יש לו ניסיון, והוא מתגבר, הוא מטהר את עצמו, הוא מזכך את עצמו. לאט לאט המעטפת של הקליפה העבה הזו הולכת ונעשית דקה יותר. הוא מוריד את הרוע מתוכו ומוסיף קדושה. מוריד טומאה ומוסיף קדושה. כלומר, אדם ששומר על קדושת העיניים, זה לא רק שהוא לא מתלכלך. הוא לוקח קולפן וקולף מעצמו כעת עוד שכבה של תינופת פנימית שיש עדיין מהחטא של אדם הראשון. עכשיו המקובלים מרחיבים בזה בהרחבה עד כמה העניין של שמירת העיניים הוא כל כך חשוב וקדוש ונשגב. מה קורה אדם שמחשבות מבלבלות אותו? זה מצוי, בפרט אדם שבעבר ראה סרטים שלו, והוא רוצה להתנקות מעצמו, רוצה לטהר את עצמו. אז קודם כל חשוב לדעת שלימוד תורה יש לו כוח גדול לנקות את האדם בעוצמה. אבל יש גם פסוקים של סגולה. רק לפני הפסוקים של הסגולה, תכף נקרא את דברי השלה הקדוש, חשוב לדעת שעצם הלימוד תורה מטהר ומנקה את האדם. כתוב שהתורה נמשלה למים. הוי כל צמא לכול המים, אין מים אלא תורה. כל מה שיש בתורה יש במים. כל מה שיש במים יש בתורה. המים מייצגים את כל דבר רוחני, יש לו מי שמייצג אותו בעולם הגשמי. והמים מייצגים את התורה. למשל, אדם עייף, חזר מעבודה, נכנס, התקלח, התרענן. אותו הדבר, אדם מרגיש מותש נפשית, נכנס לשיעור תורה, מתרענן. המים עוזבים מקום גבוה, יורדים למקום נמוך. התורה עוזבת שחצנים וגאוותנים, שוכנת על אנשים שהם בעלי ענווה. המים מנקים את האדם, את הגוף, גם את הנשמה, בטבילה במקווה. התורה גם היא מטהרת ומנקה את הגוף ואת הנשמה. ועוד כמה מכנה משותף שיש ביניהם. לעומת זאת, היצר הרע נמשל לשמן. שמן הוא גם נמשל לדברים טובים, אבל מבחינה מסוימת הוא נמשל גם ליצר הרע. למה? כי השמן נופל על הבגד, הוא מכתים אותו. גם היצר, מה עושה לנשמה של האדם? כתמים בנשמה. אדם שיקח כוס של שמן, שהיא מלאה על כל גדותיה, שזה בחינת היצר הרע. כוס של שמן מלאה על כל גדותיה, אין מקום להכניס עוד טיפת שמן. ויקח כוס מים ויטפטף טיפת מים לתוך השמן. אבל אין מקום. מה יצא מהכוס, שמן או מים? למה השמן? אבל המים נכנסו. נכון, המים כבדים, לא מעניין אותם. הם מיד צוללים שוקעים למטה. אין מקום, טיפת שמן יוצאת.
עוד טיפה של מים, עוד טיפה של שמן יוצאת. כנגד כל טיפה של מים שנכנסת לכוס, טיפה של שמן יוצאת כנגדה. ימשיך הלאה בקצב הזה, מה יקרה בסוף? כל השמן יהיה בחוץ, והכוס מלאה במים. כך גם אדם שאומר, המוח שלי מלא שמן, מלא יצר הרע, מרוב שטויות, סרטים, דברים שעשיתי בעבר. אני רוצה להתנקות, איך אני מתנקה? תכניס תורה לראש. כנגד כל טיפה של תורה שנכנסת לראש, טיפה של יצר הרע ושטויות יוצא מהראש. תמשיך בקצב הזה, תגלה שהמוח שלך מלא קדושה, מלא תורה, כל השטויות יצאו מהראש, כאילו זה היה בגלגול הקודם, האדם מתנקה לחלוטין. אבל יש בזה גם סגולה מעניינת, נקרא את מה שכתוב בספר השלה, בפרק למד בשער האותיות, הוא כותב כך, מצאתי כתב יד של החכם האלוקי, רבי משה קורדוברו, זיכרונו לברכה. הרמק, רבי משה קורדוברו, היה מקובל עצום לפני 500 שנה, חיבר ספר פרדס רימונים, היה מלומד בניסים, צדיק גדול היה. והשלה כותב שהוא מצא כתב יד של החכם הזה, שכתב וזה לשונו, לימדני זקן אחד. כך כותב הרמק, שזקן אחד לימד אותו. הוא לא אומר מי זה הזקן, תכף השלה יגלה לנו מי זה הזקן. לימדני זקן אחד, שלבטל המחשבה, אדם שיש לו מחשבות לא טובות, מבולבל מיצרים, מסיתים אותו, ורוצה לבטל את המחשבות האלה, יאמר פסוק זה הרבה פעמים, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. כדאי לזכור את הפסוק הזה בעל פה, הוא אומר שזה סגולה לבטל מחשבות לא טובות. אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. זה פסוק בתורה. אומר השלה, ובעיניי, פשוט שזה הזקן היה אליהו הנביא, ולרוב ענוותנותו של הרב לא רצה לגלות. אומר השלה, ברור לי שזה היה אליהו הנביא. כשהוא כותב שלימד אותי זקן אחד, זה היה אליהו הנביא שגילה לו את הסוד הזה, שהפסוק אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה, כשאדם אומר את הפסוק הזה שוב ושוב, מסלק ממנו מחשבות לא טובות, של יצר הרע, של עבירות. על כן יהן נזהר בזה משנפל בליבו מחשבת אבן או מחשבת הבל, שיומר הפסוק הנזכר לאל הרבה פעמים. ונראה בעיניי שיומר גם כן הפסוק, סעפים סניתי ותורתך אהבתי. זה עוד פסוק שנמצא בתהילים קי"ט, באות סמך, סעפים סניתי ותורתך אהבתי. ויומר אותו בהתעוררות גדולה, גיבור כארי. נוסיף עוד עצה טובה, אדם שמרגיש שיצר בוער בתוכו והוא עומד להיכשל בעבירה. לפעמים היצר כובש את האדם והוא מרגיש זהו, אני נופל עכשיו. יש עצה טובה איך להתגבר על היצר ולצאת בשלום מהיצר. ידמה בדעתו את אביו או רב שיש לו יראת כבוד ממנו, כאילו שעכשיו הוא נכנס לחדר. אדם שמרגיש שהיצר בוער בו, נכשל בעריות, שמירת הברית, דברים אחרים, להסתכל במה שלא צריך להסתכל, באיזה סרט באינטרנט, ויש לו פיתוי גדול, באותה שעה שידמה בדעתו את אביו שנכנס עכשיו לחדר ועומד לידו, או תלמיד חכם, איזה צדיק גדול שיש לו יראת כבוד ממנו. את זה לומדים מיוסף הצדיק. יוסף הצדיק כתוב שכמעט נכשל עם אשת פוטיפר. אבל אז נראתה לו דמות דיוקנו של אביו יעקב, מיד היצר הרע הצליח להתגבר על היצר הרע. קראתי גם מעשה שהיה עם מרן הרב עובדיה יוסף, ונראה לי שהוא לקח את זה מהמדרש הזה על יוסף. הגיע אליו אבא עם ילד בן 10. נכנס לרב וכולו התפרק האבא הזה. הוא אומר לו, אין לי כוחות לילד הזה. מתחצף אליי. מקלל אותי, לפעמים מכה אותי, משתולל, מתפרע, אין לו גבולות לילד הזה, אין לי כוחות יותר בשבילו. מה אני עושה? הרב ביקש מהאבא, תוכל להשאיר אותנו לבד כמה דקות? פנה הרב לילד ודיבר איתו בחביבות, כמו שהוא היה רגיל לדבר, אבל קצת גם בתקיפות. אמר לו, כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, איפה כיבוד הורים, ככה אתה מתנהג, לא מתאים לך. הילד הרכין את הראש, ילד פיקח וחריף, אמר לו, אני יודע שזה לא בסדר, אבל האבא הזה מעצבן אותי. מה מעצבן אותך? לפעמים אומר לי, ככה אל תעשה, ואני מתרגז מהר, ולא שולט בעצמי, אחרי זה אני מצטער. הילד עצמו מבין שזה לא בסדר, אבל הוא לא יכול. יש לו דברים שהוא רוצה, אבא לא מסכים, והוא מתלהט ויוצא, כמו שידוע, זה גם מזין אחד את השני. האבא כבר לא מתנהג איתו יפה, אז הוא מגיב אחרת וכו'. הרב
שמע שהילד עצמו כואב לו על ההתנהגות הזאת, אבל הוא לא שולט בעצמו באותה שעה. אמר לו, תגיד לי, אם בזמנים שאתה כועס וצועק על אבא ומכה אותו, אם אני הייתי איתך באותה שעה בחדר, גם כן היית מתנהג ככה? אמר לו, חס ושלום, אם הרב היה כאן, מה פתאום? אמר לו, אז בוא נעשה הסכם. אנחנו עכשיו נצטלם ביחד, אתה תתלה את התמונה שלנו ביחד בחדר, כל פעם שאתה כועס תסתכל עליי. מיד קרא לעוזר שלו לצבי, תביא את המצלמה. סידר את הגלימה שלו יפה, עמד ליד הילד, חיבק אותו, מחייך, תצלם. אחר כך קרא לאבא, אמר לו כך, תגדיל את התמונה הזאת, תתלה אותה בחדר. אבא עשה מזה תמונת ענק, תלה בחדר. מספר האבא שמאותו רגע הילד השתנה מקצה לקצה. היום הילד הזה כבר נשוי. הוא אומר, הילד הזה הוא החבר הכי טוב שיש לי בחיים. אין עוד מישהו שדואג לי ועוזר לי יותר מהילד הזה. התהפך מקצה לקצה. כנראה שלקח את זה מהמדרש על יוסף הצדיק, שכשראה דמות דיוקנו של אביו, מיד ברח ממנו היצר הרע. לכן יש עניין, והיו עיניך רואות את מוריך, אדם שמתרגל לראות צדיקים, תלמידי חכמים, זה עצמו מסייע לו להתגבר על היצרים. נסיים בדברי הרמב״ם, בהלכות תשובה, אדם שרוצה לדעת באמת איך אני מגיע למצב שאני נקי לחלוטין על פי התורה, אומר הרמב״ם כך, פרק ב' מהלכות תשובה, הלכה ב'. ומהי התשובה? הוא שיעזוב החוטא חטאו, ויסירו ממחשבתו, כלומר שיפסיק להתגעגע על החטא הזה, ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד, שנאמר יעזוב רשע דרכו וישאבן מחשבותיו. כלומר מחליט, אני עם זה גמרתי. אז זה תנאי ראשון בניקיון שהאדם מתנקה, עוזב את החטא, אני עם זה גמרתי. לא עושה את זה יותר. וכן יתנחם על שעבר. יש קבלה לעתיד ויש חרטה לעבר. יתנחם, כלומר יצטער על מה שהיה בעבר. שנאמר, כי אחרי שובי ניחמתי, שאני מצטער על מה שעשיתי. שהלוואי שזה לא היה קורה, לא כמו שיש כאלה שאומרים, כשעשיתי את העבירה נהניתי, אז טוב שעשיתי. מהיום אני אפסיק. זה לא בסדר, זה לא תשובה אמיתית. תשובה אמיתית שאומר, הלוואי שזה לא היה קורה. ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. הקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהאדם הזה יותר לא יעשה את זה יותר. מה פירוש מעיד עליו? שעכשיו הוא כל כך אמיתי שהוא באמת לא יעשה. אם אחרי שנה, שנתיים, יתגבר עליו שוב היצר ונכשל, זה כבר חשבון חדש. אבל באותה דקה שעשה תשובה, וקדוש ברוך הוא מעיד עליו שלפי תחושתו עכשיו, הוא באמת מתכוון לו לעשות את זה לעולם. וצריך להתוודות בשפתיו ולומר עניינות אלו שגמר בליבו. גם צריך בפה לומר, זה הוידוי שאנחנו אומרים בסידור, אשמנו, בגדנו, גזלנו, אבל אדם יכול להגיד גם במילים שלו. מדבר עם בורא עולם, אני מצטער על מה שעשיתי כך וכך, מקבל עליי לא לעשות את זה יותר. ממשיך הרמב״ם, אני עובר לפרק ב' הלכה ת', אין התשובה ולא יום הכיפורים מחפרים אלא על עבירות שבן אדם למקום, כגון מי שאכל דבר אסור או בעל בעילה אסורה וכיוצא בהן. אבל עבירות שבן אדם לחברו, כגון החובל את חברו או המקלל חברו או גוזלו וכיוצא בהן, אינו נמחל לו לעולם, עד שייתן לחברו מה שהוא חייב לו וירצהו. מה זה ירצהו? יפייס אותו, תסלח לי. אף על פי שהחזיר לו ממון שהוא חייב לו, צריך לרצותו ולשאול ממנו שימחול לו. אם הזיק לו או גנב ממנו ואחר כך מחזיר, צריך לבקש סליחה. ואפילו לא יקנית את חברו אלא בדברים, במילים, ביזה אותו, בייש אותו, צריך לפייסו ולפגוע בו, לפגוע הכוונה להפציר בו, עד שימחול לו. לא רצה חברו למחול לו, מביא לו שורה של שלושה בני אדם מרעיו, כלומר חבריו, ופוגעים בו, מפצירים בו, ומבקשים ממנו. לא נתרצה להן, מביא לו שנייה ושלישית. לא רצה, מניחו והולך לו. אם אדם מתחנן לשני שיסלח לו, הביא שלושה, והוא באמת מצטער, מבקש סליחה בפניהם, כמה פעמים עשה את זה, והוא לא סולח, מניחו והולך לו, אתה לא צריך לבקש ממנו יותר סליחה. וזה שלא מחל, הוא החוטא. למה צריך? אתה רואה שהוא באמת מתחרט, אז תסלח לו. ואם היה רבו, אם זה שהוא פגע בו היה רבו, הולך ובא אפילו 1,000 פעמים עד שימחול לו. כלומר, תלמיד צריך לבקש מרבו סליחה אפילו 1,000 פעמים. אסור לאדם להיות אכזרי ולא יתפייס, אלא יהיה נוח לרצות וקשה לכעוס. ובשעה שמבקש ממנו החוטא למחול, מוחל בלב שלם ובנפש חפצה. ואפילו הצר לו וחטא לו הרבה, לא ייקום ולא ייתור,
וזה דרכם של זרע ישראל וליבם הנכון. כלומר, אדם צריך לדעת גם לוותר, אתה רואה שהשני מצטער באמת, תמחה לו. נמצא בסיכומם של דברים, אדם שמנצל את חודש אלול לקראת ראש השנה, אחר כך 10 ימי תשובה, יום הכיפורים, זו הזדמנות שאדם יכול להיטהר, להזדקח, להתנקות, לשוב לנקודת התוהר הראשונית שלו. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו להגיע לטהרה אמיתית, ושבראש השנה הקדוש ברוך הוא יגזור גזרות טובות על עם ישראל, על כל אחד, בכל מקום שהוא, אמן ואמן.